תודה רבה. אוקיי, בואו רגע אחד, ממש, 5:30 נהיה רציניים. היום 25 בנובמבר, זה יום המאבק נגד אלימות נגד נשים. יום המאבק באלימות נגד נשים. ואתם יודעים מה הכי מסוכן עבור נשים? גברים. אנחנו כולנו גברים. מאצ'ואים. אבל יש לנו זין כל כך קטן, שאנחנו לא יכולים להזיק תכלס. האם את יודעת? מה שהוא? לשיר הבא קוראים, לא הקשבתי לך. תמיד מוכן לסקס, יורד מהשם.
והן מעבירות אותנו על דעתנו. אלעד הציד.